שלום, אני דלית עקיבא, סמנכ"לית הכספים של תאגיד מי אביבים, תאגיד המים והביוב של תל אביב-יפו, תאגיד שנותן מענה לכחצי מיליון תושבים ועוד למעלה ממיליון שנכנסים כל יום לעיר, והתשתיות שלנו משרתות אותו, 250,000 בתי אב. אנחנו מתחזקים ומניחים בכל שנה תשתיות נוספות, נוסף על ה-600 קילומטר תשתיות ביוב ועוד כ-1,000 קילומטר תשתיות מים. יש לנו כמובן מתקני מים בתוך העיר, 7 בארות מים שאנחנו גם כן מקימים, מתחזקים ומפעילים בתוך העיר. 200 עובדים שיש לתאגיד, ואנחנו פועלים באופן מסיבי לתת מענה ושירות לכל הגורמים האלה. למעלה מ500 מיליארד הכנסות בשנה, תקציב שאנחנו גם כן מנהלים, ולמעלה מ100 מיליון שקל השקעות בכל שנה. בשנת 2018 בחרנו בחברת גיב לתת לנו מערכת תפעולית. הנושא הכי חשוב ועדיין חשוב למי אביבים הוא הנושא של השירות לתושב. חשוב לנו תמיד להיות בקשר שוטף, יעיל, איכותי, מקצועי, ולתת מענה טוב ככל האפשר לתושבים שלנו, וזה אחד הדברים ששמנו לנגד עינינו, ושחברת גיב לקחה על עצמה במסגרת השותפות הזאת, לשים את זה כנר לרגלה ולאפשר לנו באמת לנהל את הדברים כפי שאנחנו רוצים. היה לנו חשוב לרכז את כל הפעילות התפעולית של החברה במקום אחד, במערכת אחת, כדי להיות מסוגלים לתכלל את כל מה שקורה בעיר, ובאמצעות הדבר הזה לעבוד בצורה יעילה. וגם זה כמובן נותן מענה לשיפור השירות לתושב, מעצם העובדה שאתה מסוגל לראות בכל רגע איפה אתה עובד, איך אתה עובד, ולהתייחס לזה באופן המתאים והנכון. המערכת היא מערכת מקושרת תקציב, כך שכל פעילות הפרויקטים שלנו וההחזקה שלנו היא מקושרת תקציב, מאפשר לנו לשלוט בדברים בצורה טובה ונכונה, וגם זה היה חלק מאוד מרכזי משיקולי הבחירה במערכת הזו. חלק נוסף מהעובדה שהמערכת היא מערכת הוליסטית ורואה את כל פעילות התפעול שלנו, היא לאפשר לנו גם לעשות בקרה על קבלנים ולהיות מסוגלים לנהל אותם ב-SLA נכון, ולדעת איפה הדברים נמצאים ואיך הם מתבצעים, ולוודא שהם מתבצעים בצורה מדויקת, יעילה ונכונה. המערכת מאפשרת ניהול סדור ופרואקטיבי של הקשר עם התושב בכל מה שקשור בתקלות. הקישור למערכת 106, המערכת העירונית, מאפשרת לשקף לתושבים בצורה מסודרת מה קורה, איפה הבעיות, כמה זמן ייקח לטפל בהם ככל שאנחנו יודעים, SLA צפוי כאמור, וגם עם צפויות סגירות מים וכדומה בצורה אקטיבית וזמינה ושקופה. בנוסף, המערכת נותנת מענה לעובדים שלנו. כל יום הם יכולים לראות באמצעות ה-KPI'ים איפה עומדות המשימות שלהם, מה נדרש מהם, למה הם צריכים לטפל ומה הכי דחוף, ויכולים לעשות את זה בצורה יעילה וטובה. הקישור של המערכת והפעילות השוטפת התפעולית שלנו לתקציב מאפשר לנו לנהל את הכספים של התאגיד בצורה טובה, יעילה, ומאפשרת לנו ככה לשמור על הכספים של גוף ציבורי, שזה גם אחד הדברים שמאוד חשוב לנו לשים עליהם דגש, והמערכת עוזרת לנו לבצע את זה בצורה טובה. גם הקבלנים הרבים שעובדים בתוך העיר תל אביב-יפו, שהיא עיר סבוכה ומורכבת, גם הם יכולים לעשות שימוש במערכת, וזה נותן לנו מענה לדעת איפה הם נמצאים, מה הם עושים, ולראות שהם מבצעים את הפעילות שלהם בצורה מיטבית, תחת ה-SLA שביקשנו, וככה לשפר ולשמר יעילות של הפעילות שלנו. לאורך כל הפרויקט אנחנו מקבלים שירות מצוין, מאוד קשוב, מאוד מקצועי, מאוד יעיל, מאוד רואה את הצרכים של החברה ושותף מלא למציאת פתרונות רלוונטיים. אין ספק שהבחירה שלנו אי שם בשנת 2018 בחברת גיב ובאקסגון EAM הייתה בחירה נכונה. מקצוענים